טובה, אז מי שלא היה בתחילת השיעור, בסוף השיעור לוודא שהוא נשאר, אני אעשה בדיקה נוספת, לראות שהכל מסודר. אוקיי? אז אנחנו נתחיל היום בשיעור, ואנחנו היום מתחילים נושא חדש בתוך ביולוגיה. אחרי שקצת התחלנו לדבר על תהליך הרבייה, אנחנו נדבר היום על סוגים שונים של רבייה. אני מקווה שזה יהיה שיעור קצר, אני מקווה שאנחנו נספיק אותו ב-45 דקות, ואז אתם תקבלו איזושהי משימה, לא משימה יותר מדי ארוכה, של כמה שאלות, ותענו עליה בבית. ותגישו אותה. אז כשאנחנו מדברים על תהליך רבייה, בעצם הגדרנו את זה בתור... לא שומעים. לא שומעים. הפסקתי לדבר. לא שומעים. שומעים אותי? כן. עכשיו כן. כן, ניתקתי את המיקרופון שלי לשנייה, זה קצת ידולבל. אוקיי. רואי. כן. בסוף כל שיעור ונקבל משימה? כן. אם נגיד אנחנו נתקעים על איזה שאלה מסוימת ואנחנו מצליחים. אז אתם יכולים לדבר איתי. סבבה. יכול להיות שגם חלק מהשיעורים יהיו כמו שיעורים בכיתה, שיעורי תרגול. שהם אתם עובדים על איזושהי משימה, ואני זמין ויכול לענות לכם על כל השאלות. אוקיי. אוקיי. עכשיו, כשאנחנו מדברים על רבייה, אנחנו בעצם מדברים על שני סוגים של רבייה, רבייה שהיא זוויגית ורבייה שהיא על-זוויגית. אתם בעיקר מכירים את הסוג הראשון, שהוא נקרא רבייה זוויגית או רבייה מינית, שזה תהליך שבו נוצר איזשהו צאצא משני פרטים. יש גם, גם זכר וגם נקבה, והם ביחד יוצרים את היצור החדש. אז בואו בבקשה תגדיר, תעתיקו לספר המחברת את ההגדרה של רבייה זוויגית. אוקיי. הסוג השני של רבייה, שהוא אולי קצת יותר מעניין כי הוא חדש... רגע, שנייה, רואי, לא כולם סיימו, שנייה, רואי. כן, אבל הוא לא... נו, עשתה תיקור, מה אתם מזה? חבר'ה, בואו, אתם, אני שוב מזכיר לכם, אתם לא מדברים אחד עם השני, אתם רוצים לשאול שאלה, אתם מרימים יד, יש את האופציה של הרמת יד. בואו לא נהפוך את השיעור הזה עכשיו לשכונה ובלגן. אחרת יהיה מצב שאני מדבר 45 דקות ברצף ואתם שותקים. אני לא רוצה לעשות את זה, אז תהיו בבקשה בשקט, אתם רוצים לדבר, מבקשים רשות דיבור, לא מתפרצים. אוקיי, אז הסוג השני של הרבייה, זה רבייה שהיא על-זוויגית, ורבייה על-זוויגית זה מצב שבו יש צאצא, והוא נוצר אך ורק מפרט אחד. כלומר, אין פה עניין של הפריה, אין פה זכר ונקבה, יש אך ורק הורה אחד. מישהו יכול לחשוב על איזושהי דוגמה שהוא מכיר, על רבייה שהיא רבייה על-זוויגית? כן, עמית. חיידק, לא חיידקים, הם פשוט מתפצלים. לא חיידקים, נכון. חיידקים, לא? כן, כן, נכון מאוד, חיידקים. בעצם ממש, אנחנו דיברנו על חיידקים, איך חיידקים מתרבים, הם מתחלקים. כלומר, אין לחיידקים, אין זכר ונקבה, הם פשוט מתחלקים, וככה הם מתרבים. יש מישהו שיכול עכשיו על עוד דוגמה של רבייה על-זוויגית שהוא מכיר? כן, מלני? מלני, את השתקת עצמך, אז את לא יכולה לדבר? כן. סבבה. גם סוסון ים, לא? גם? סוסון ים. סוסון ים... יש לו זכר ונקבה, אבל מה מיוחד בסוסון ים? שבעצם הזכר נכנס להיריון. זכר בהיריון. נכון, אבל עדיין יש זכר. כלומר, אם יש יצור שיש לו זכר ונקבה, זה אומר שהוא בוודאות, הוא עושה רבייה שהיא רבייה זוויגית. לחלקים אין זכר ונקבה, כי הם עושים רבייה שהיא על-זוויגית. אוקיי. אוקיי? יש עוד מישהו שאולי דוגמה לזה? כן, דניאל, יש לך דוגמה? דשא. דשא זה גם רבייה זוויגית. איך זה באמת רבייה זוויגית? הוא פשוט מתרבה. נכון מאוד. בעצם דשא, אנחנו נדבר אותו, אחד הדוגמאות, הוא יוצר שלוחות, וככה בעצם היצור יכול להתחלק ולהגיע לעוד הרבה מאוד מקומות. נכון מאוד. אוקיי. רואי, מה הכותרת? הכותרת של השיעור... תהליך הרבייה. תהליך הרבייה. סבבה. אוקיי?
כן, יואב, יש לך שאלה, אתה רוצה להוסיף משהו? כן. עוד דוגמה לרביעה הזוויגית זה הטלת ביצים, כמובן. הטלת ביצים, אתה מדבר על ביצים של תרנגולות? כן. גם לא עוד הרבה יצורים שלהם, כמובן. אז באופן כללי, ביצים זה כן חלק מתהליך של רביעה זוויגית, אבל יש באמת ביצים שהן ביצים לא מופרות. ואז לא יכול להתפתח מהם גוזל, נכון? לזה אתה מתכוון? כן, אז בעצם הטלת ביצים זה כן חלק מרביעה זוויגית? אני אומר, הטלת ביצים זה מיוחד, כי אנחנו בעצם בני אדם, אנחנו סוג של עובדים על התרנגולות וגורמים להם להטיל ביצים שהן לא מופרות. התרנגולת אין שום סיבה בעולם להטיל ביצים כאלה, כי לא יצא מהם כלום. אין לה סיבה, זה דורש מן הרבה מאוד אנרגיה וזה לא עוזר לה בחיים. באופן כללי, הביצים צריכות לעבור הפריה, ולכן יש, אם יש הפריה, זה אומר שיש רביעה שהיא רביעה מינית. אוקיי? אוקיי. יונתן, אתה רוצה להוסיף משהו? כן, פטריות. פטריות זה... גם על זוויגי. יש שם, נכון. האמת שפטריות זה הכי מיוחד, כי פטריות אומרת שיכולות לעבור בין רביעה זוויגית לעל זוויגית, ואנחנו אולי נדבר על זה בהמשך של איך הן מסוגלות לעשות את זה. אבל גם פטריות. נכון מאוד. עמית, רצית להוסיף משהו? שיעור שלה? כן, יש לי שאלה. הרביעה זוויגית וזוויגית חייבת להיות על יצורים חיים או לא? חבר'ה, שנייה, טל, אתה מדבר, אתה נכנסת באיחור, אז אמרתי, מדברים רק שהם מקבלים זכות דיבור, לא אחד עם השני, כי זה עושה הרבה רעש. כן, עמית. רואי, הרביעה חייבת להיות על נושאים כאילו, על יצורים חיים או גם על דברים כאילו שהם לא חיים? לא, כשאנחנו מדברים על רביעה, מדברים על יצורים חיים. אתה רואה בכותרת, תהליך רביעה זה תהליך של יצירת יצורים חיים. אוקיי. בסדר? ועוד שאלה, איך הם לא, כאילו, הם לא נהיים יותר קטנים שהם מתפצלים? מי? היצורים שמתפצלים, הם לא נהיים יותר קטנים כל פעם שהם מתפצלים? הם נהיים יותר קטנים, אז מה לפי דעתך הם צריכים לעשות לפני שהם מתפצלים? לגדול, כאילו. נכון מאוד. בעצם חיידק, לפני שהוא מתפצל, הוא גדל, הוא אוגר הרבה מזון, ואז שהוא מתחלק לשתיים, אז הוא מקבל אומנם שני תאים חדשים קטנים יותר, אבל הם יגדלים מחדש. זה גם משהו מאוד מאוד דומה שגם הגוף שלנו עושה. לפני שתאים מתחלקים, הם קודם כאן גדלים, אוגרים מזון, ואז מתחלקים. תודה. אוקיי. אז כשאנחנו מדברים על יצורים שמסוגלים לבצע תהליך רביעה, תהליך רביעה מיני, זאת אומרת שנמצאים מאותו מין. עכשיו פה, מין בשפה העברית, יש לו בעצם שתי הגדרות. באנגלית, יש הגדרות שהן יותר מדויקות. אם אנחנו מדברים על ג'נדר, אז זה אומר שזה זכר ונקבה. אם הייתי רוצה להיות הכי ביולוג שבעולם, הייתי צריך לקרוא לזה זוויג. כלומר, רביעה זוויגית זה כאילו רביעה מינית. ויש גם מין בהגדרה של species, שזה בעצם ההגדרה יותר מדויקת. כלומר, זה יצורים שמסוגלים לקיים תהליך שתהליך רביעה. נניח, אם אנחנו מדברים על כל הכלבים בעולם הם מאותו מין, ואנחנו יודעים את זה כי כל הכלבים יכולים לבצע תהליך של רביעה. פודל יכול לבצע תהליך רביעה עם בולדוג, עם כל כלב כזה או אחר. לעומת זאת, אם נסתכל נניח על כלבים וחתולים, הם ממינים שונים, ולכן הם לא מסוגלים לקיים תהליך של רביעה. אז כשאנחנו מדברים על רביעה כזאת, אנחנו מדברים על מין במונח של ה-species. כן, נועה, יש לך שאלה? נועה גלבוע. כן. רשמת? אני מדברת עכשיו? כן. רשמת את זה שהצאצא הזה גנטית להורה שלו. אז זה אומר כאילו שה-DNA הוא אותו דבר? בדיוק. אנחנו מדברים על גנטיקה, על גנים, זה אומר שה-DNA הוא אותו DNA, ואנחנו בהמשך ננסה להבין על מה... לגמרי אותו DNA? סליחה? לגמרי אותו DNA? לגמרי, תשאלי, את זוכרת שאנחנו דיברנו על חלוקה של תאים, למדנו על מיטוזה? כן, כן. ואמרנו שמה שקורה במיטוזה, ה-DNA מכפיל את עצמו, ואז הוא מתחלק לשני תאים. זה בעצם מה שקורה. אוקיי. אוקיי? כן, עמית, עוד שאלה? לא כל כך הבנתי מה אמרת עם המין, גרנדר וכל הזה, לא הבנתי מה אמרת. ג'נדר. ג'נדר.
אמרתי שוב, בעברית יש לנו למילה מין שני פירושים. יש מין זכר, מין נקבה, זה ג'נדר. אתה לצורך העניין, מין זכר, בנות הם מין נקבה. ויש הגדרה שהיא יותר מדויקת שמדברת על species, שזה אומר מין שמסוגל לקיים תהליך רבייה. אמרתי לצורך העניין, בני אדם זה סוג של מין. כלבים זה סוג של מין, species, זה ההגדרה הזאת. ובאופן כללי, מין מסוגל לקיים תהליך רבייה אך ורק בתוך עצמו. עכשיו, הנה שאלה בשבילכם, ותחשבו רגע לשאלה, אז לא ליצור תשובות. האם אתם מכירים איזה שהם שני בעלי חיים, שהם ממינים שונים, אבל הם כן מסוגלים לקיים איזשהו תהליך של רבייה? יש דוגמה ככה מאוד מפורסמת ומוכרת. בואו תחשבו על זה רגע. כן, סשה. סשה, הרמת את היד? כן, סשה, מה התשובה? אני יודע שאולי היה פעם הומו סאפיאן, היה את הומו ארקטוס. זה נכון? לא, ברוטליים, זה בני אדם. נכון, אבל אנחנו עדיין היינו מכניסים אותם לאותו, זה אותו מין היה. גם ההומו ארקטוס ואפילו גם האדם הניאנדרטלי, הם היו נחשבים לאותו מין, למין בעצם של האדם, כי הם כן יכלו לקיים תהליך רבייה, אבל יש דוגמה שאולי קצת יותר עכשווית, לא של מינים שנכחדו. יונתן, יש לך רעיון? כן. למשל, שלוקחים תפוזים ועוד מיני, שלוקחים צמחים ויוצרים צמחים חדשים בזה שהם איכשהו מרבים אותם ביחד. כן, אבל לפי דעתי פה אתה מדבר יותר על תהליך שהוא תהליך של מעבדה. אני מדבר על תהליך שהוא טבעי לחלוטין, שמתרחש בטבע. שלי לוין, יש לך רעיון? שלי, צריכה לבטל את ההשתקה שלך. ביטלתי אותה עכשיו. כן, שלי, לא שומעים אותך? שומעים? כן. חמור וסוס. נכון מאוד. הסוס וחמור בעצם הם נחשבים שני מינים שונים, אבל שהם מתרבים, אז אנחנו בעצם מקבלים יצור חדש לחלוטין, שהוא נקרא פרד, אבל פרד עצמו הוא לא מסוגל להמשיך ולהתרבות. ולכן הוא לא נחשב מין מפני עצמו, אבל זה באמת דוגמה ככה מאוד ייחודית ומעניינת לשני יצורים שיודעים לעשות את זה. אוקיי. אז אני רוצה להמשיך ולדבר קצת על סוגי רבייה. אז באופן כללי רבייה זוויגית, אמרנו, יש לנו שני פרטים. כלומר, צריך זכר ונקבה, ואם אנחנו מדברים על מבחינת ה-DNA, אז ה-DNA מגיע חצי מהזכר וחצי מהנקבה. וזה גם שדיברנו על תהליכים של יצירת תאים, אמרנו שבעצם ה-DNA שיש לי בגוף, אני קיבלתי חצי ממנו מאבא וחצי ממנו מאימא. וזה בעצם העניין של של הערבוב עצמו. עכשיו, מה שמעניין בכל הסיפור הזה, שהחצי שאנחנו מקבלים הוא חצי שהוא אקראי לחלוטין. כלומר, נניח אני ואחים שלי, יש לנו גם חצי וחצי מאבא ואימא, אבל החצי הוא קצת שונה. ולכן אנחנו מקבלים בסופו של דבר צאצאים שהם מאוד מאוד דומים, אבל עדיין יש הבדל, כן? אתם נניח, אם יש לכם אחים, אז אתם דומים לאחים שלכם, אבל אתם לא קופי. עכשיו, השאלה היא בעצם למה או מה היתרון בזה שעכשיו אני מעמיד צאצאים, וכל הצאצאים הם קצת שונים אחד מהשני. אוקיי, בואו תחשבו רגע לשאלה הזאת. אני מדבר בעיקר על היתרון. למה זה יתרון? הילדים שלי יהיו קצת שונים אחד מהשני. כן, שנייה רגע. שלי סירית, יש לך שאלה? כן, לגבי הקודם, למה כאילו הילד של החמור והסוס לא יכול להתרבות? אנחנו אולי נדבר על זה בהמשך, אבל הבעיה המרכזית היא שאני זוכר שדיברנו על מספר כרומוזומים? כן. ואמרנו שלנו נניח יש 46, ואז כל תא מקבל 23. תאי מין מקבלים 23 בכל צד. בפרד יש מספר אי-זוגי של כרומוזומים, ואז שהם מתחלקים, אז התאי זרע שלו, או התאי מין באופן כללי, תאי זרע ותאי נקבה,
הם לא פורעים, הם לא מסוגלים לקיים תהליך רבייה תקין. אוקיי. טוב, אז מי רוצה לבוא ולהגיד לי מה היתרון? אז הנה, עידו. כן, בוא תנסה לענות. כפי שאמרת מקודם, לפני כמה שיעורים על האבולוציה, שכל צד נותן לצאצא שלו דבר שאולי לצד האחר החסיר. אז לפי... אז... כל הזמן מתקן טעויות. אוקיי, זה לא בדיוק מתקן טעויות, כי אבולוציה היא בעצם יוצרת טעויות, ואבולוציה באמת זה משהו שהוא קצת רחב ומדבר על אורך זמן. אני מדבר עכשיו על משהו מיידי. או מה היתרון? תנסו, עזבו כרגע בני אדם. תחשבו, נניח עכשיו אני רוצה לגדל איזשהו שדה של תירס. ועכשיו אני יכול ליצור שדה שהוא כולם זהי, אבל אני יכול שדה שהם כולם קצת שונים אחד מהשני. יונתן, יש לך רעיון לזה? למה זה יתרון? זה לא לתירס, אבל למשל, נגיד שיש לך יד אחת חזקה יותר ויד אחת חלשה יותר, כן. אם כל הילדים שלך היו אותו דבר, יכול להיות שכולם יקבלו את היד החלשה יותר, אבל אם הם יהיו שונים, יכול להיות שחלק יהיו חלשים יותר, חלק יהיו חזקים יותר, וחלק יהיו שונים. אוקיי, אז אתה אומר בעצם שיהיה איזשהו שונות, שיהיה מגוון בין כל הצאצאים עצמם. אוקיי, בוא נראה, דניאל, דרי, יש לך גם רעיון? כן, נגיד בשדה של הטירס, אז יכול להיות שאם תעשה את כולם אותו דבר, הם כולם יצאו לו טוב, ובגלל זה עדיף שכל אחד יהיה שונה, כדי שרק חלק יצאו לו טוב וחלק כן יצאו טוב. אוקיי. כאילו. נכון מאוד. אז באמת, אם אני ככה רוצה לסכם ולהוסיף, אז אנחנו מדברים פה על מגוון גנטי. כלומר, מגוון גנטי זה אומר שהיצורים או הצאצאים הם שונים, ואם עכשיו יש לנו צאצאים שהם שונים, חבר'ה, אפשר בקצה, אני מבין שאי אפשר לבקש מכם לעבוד בצורה מסודרת, אז שנייה רגע, בואו... אני מחק את השטויות שלכם. אז זה אומר שעכשיו... זה אומר שעכשיו בעצם יש אפשרות ליותר צאצאים. הצאצאים הם שונים, וזה אומר שעכשיו אם תנאי סביבה משתנים, אז יש להם סיכוי לשרוד. אם כל הצאצאים היו בדיוק אותו דבר, ועכשיו נניח פתאום משהו משתנה, אז הדבר הזה יכול לגרום למין שלם להיכחד. אחת דוגמאות זה מה שהיה פעם, מה שנקרא רעב תפוחי אדמה באירלנד. שבאירלנד גידלו תפוחי אדמה מסוג מאוד מאוד ספציפי, ואז לפני, אני לא זוכר מתי זה היה, לפני דעתי משהו כמו 150-200 שנה, היה איזושהי מחלה שפגע, וכיוון שהם כולם היו זהים, אז בעצם כולם נכחדו, וזה באמת היה פגיעה מאוד מאוד משמעותית בתוך הדבר הזה. אז רבייה זוויגית, אנחנו נדבר עליה יותר בהמשך, היא בעצם יוצרת מגוון גנטי, וזה אחד היתרונות המרכזיים שלה. אוקיי, שאלות למישהו נוסף? יונתן, יש לך שאלה? לא. אוקיי. טוב, אז כשאנחנו מדברים על רבייה על-זוויגית, אמרנו שבעצם יש לנו צאצא אחד שנוצר מפרט אחד. וזה תהליך שהוא הרבה יותר פשוט, עכשיו הוא לא דורש הורים, הוא לא דורש תהליך של הפריה וכל הדברים האלה, וגם אין לנו שונות שהוא שונות גנטית. וכולם, בעצם הצאצא ישירות דומה להורה שלו. שאם אנחנו מדברים על דוגמאות, אז בחלק מהדוגמאות דיברתם, אז באמת יצורים חד-תאים הם מתחלקים בתהליך שהוא תהליך שהוא נקרא מיטוזה. דוגמה אחת זה החיידקים. הנושא של פקעות, אם אני חלקל, נניח לוקרים עכשיו תפוח אדמה, ובתוך התפוח אדמה האלה יוצאים העיניים שאתם מכירים או לא, ואנחנו אחר כך נוציא אותם וניקח מהם, אז זה בעצם זה גבעול, כלומר זה ייצור חדש, והוא יתפתח מהתפוח אדמה הזה. ודוגמה נוספת, באמת הנושא של חותרים או שלוחות, שזה הדוגמה שדניאל סיפר לנו, על הדשא. דשא פשוט יותר זרועות חדשים לכל הכיוונים, ואם אני עכשיו לוקח אחד מהם ואני שותל אותו באדמה, אז אני ממש מקבל ייצור חדש לחלוטין, שהוא זהה לדשא המקורי, לא משהו שהיה שונה.
זה ככה קצת דוגמאות לסוגים של רבייה שהיא רבייה על זוויגית. דניאל, יש לך שאלה? או שרמת את עדיין זה ממקודם. אני מוריד את היד, ואם יש משהו נוסף, אז אתם תרימו. דניאל, יש לך שאלה? לא. אז לא להרים את היד סתם, כי אחר כך זה כאילו... לא הרמתי את זה סתם. אוקיי, בסדר. טוב. עכשיו, אם אנחנו אומרים, מנסים לחשוב על זה רגע, אז איזה יתרון יהיה לרבייה שהיא רבייה על זוויגית, אם הסביבה, לא לצעוק, אם אנחנו מדברים על סביבה שבה יש תנאים שהם תנאים קבועים. אוקיי, מי רוצה לנסות לענות על השאלה הזאת? אוקיי, תחשבו, אם אני עכשיו חי בסביבה מסוימת, ואני עכשיו מעמיד את כל הצאצאים שלי, והם כולם זהים לי. אני טוב לי בסביבה הזאת, כן? אני מזכיר לכם, באקולוגיה אמרנו שיצור הוא מתאים לסביבה שלו. ולכן, אם הסביבה היא סביבה קבועה, זה אומר שגם הצאצאים שלי ישרדו בסביבה הזאת ולא יהיה להם שום בעיה כזאת או אחרת. מצד שני, אם עכשיו הסביבה היא משתנה, תנסו לחשוב על דוגמה שאנחנו גם פגשנו אותה, שדיברנו באקולוגיה, על שהיה איזשהו אירוע מאוד מאוד מיוחד, שהסביבה השתנתה, וזה פגע משמעותית ביצורים עצמם. איזה אירוע אנחנו דיברנו עליו שאתם זוכרים ממנו? כן, עידו. אני לא כל כך יודע אם זה מה שדיברנו עליו, אבל אולי הכחדת הדינוזאורים? אוקיי, הכחדת הדינוזאורים זה אירוע שהוא יחסית מאוד מאוד קיצוני, אבל בהחלט אפשר לדבר על זה שהם לא הצליחו לשרוד. הסביבה השתנתה בבת אחת, והם לא הצליחו לשרוד, למרות שכן היה להם רבייה שהיא רבייה זוויגית, אבל בסופו של דבר, השינוי שם היה שינוי יותר מדי קיצוני. אנחנו דיברנו על שינוי שהוא קצת יותר קטן, זוכרים את הסיפור של האשים בבריטניה, שאמרנו שבהתחלה כל העצים היו עצים לבנים, ולכן האשים הלבנים שרדו בצורה מאוד מאוד טובה, בהמשך, שהתנאי סביבה השתנו, ופתאום העצים הפכו להיות יותר כהים, אז האשים הלבנים לא הצליחו לשרוד, ואם הם כולם היו זהים, כלומר, אם לא היה לנו רבייה שהיא רבייה מינית, אז היצורים לא היו מסוגלים להתאים את עצמם לסביבה, ובלי השונות, אז כולם היו נכחדים. לא כולם נכחדו, בגלל שבאמת חלק מהם חזרו למצב השחור שלהם, שזה יצר את המגוון עצמו. שאלות עד עכשיו? אוקיי. אז הנה עכשיו אנחנו נעשה תרגיל קצר, עכשיו אני כבר אומר מראש, בואו עכשיו אתם תעשו את התרגיל הזה, יש לכם פה 6 משפטים, אתם צריכים עבור כל משפט לסמן, אם הוא נכון או לא נכון, ואם המשפט הוא לא נכון, אז לתקן אותו. כלומר, מה צריך לשנות במשפט כדי שהוא יהיה משפט נכון. אז בואו עכשיו, קחו 2 דקות, כל אחד יסתכל על המשפטים האלה, לסמן לעצמו מה המשפטים הנכונים, המשפטים הלא נכונים, לתקן אותם. Thank you.
איזה חלון. טוב, חבר'ה, אז בואו ננסה לענות אחד-אחד. אז בואו נסתכל. אנחנו מדברים כרגע על רביעייה שהיא על-זוויגית. אז משפט ראשון, לכל הצאצא יש גם אב וגם אם. זה על-זוויגית. על-זוויגית, על-זוויגית. כן. עשיתי לזוויגית. דניאל, מה את אומרת לגבי המשפט הזה, נכון או לא? נכון. האם ברביעה על-זוויגית יש גם אבא וגם אמא? לא. ברביעה על-זוויגית אף רק הורה אחד. אין אבא ואמא. אוקיי? יש משהו. טוב. שתיים, הצאצאים נוצרים מתא או מקבוצת תאים שמקורם בהורה. האם זה נכון לגבי רביעה שהיא על-זוויגית? כן, יונתן? נכון. יונתן? כן, כן. כן. אוקיי. האם הצאצאים זהים זה לזה בתכונותיהם התורשתיות? כן. נכון. אם הם זהים להורה, אז הם זהים אחד לשני. נכון, אוקיי. האם ההורה חייב להיות נקבה ברביעה על-זוויגית? מי רוצה לענות? יונתן? אבל למה אני מציבה זה לא מראה? התמונה של יואב. תחשבו, אם אין לנו רביעייה היא לא זוויגית, זה אומר שאין זכרים ונקבות. כלומר, ההורה לא חייב להיות נקבה, וגם לא חייב להיות זכר. ולגבי סעיף 6, האם הצאצאים זהים בתכונותיהם התורשתיות להורה? כן. ידידו? נכון. זה נכון. אוקיי, אז אלה באמת התשובות והתיקונים עצמם. רגע. כן. לא הבנתי את שלוש. שלוש, אמרנו שבעצם הסוג תהליך חלוקה הוא עובד. עכשיו, אני אעצור רגע, כי פשוט אני רואה שעוד שנייה זה, הפגישה הזו מסתיימת, יש פה איזושהי הגבלה של זמן, אז אני רק רוצה להסביר רגע, ואחר כך אני אענה על שאלות. אז מה שאני אעשה, אני בעצם אשלח לכם קטע קריאה עם שאלות בגוגל קלאסרום, מה שאתם צריכים לענות, לפתוח כל זה במחשב, לענות על השאלות, ואז אתם מגישים דרך המשימה עצמה. כלומר, אתם מעלים למשימה קובץ, כל אחד מעלה קובץ אישי, עם התשובות לשאלות שלו. אנחנו נעבור על זה אחר כך, פשוט יכול להיות שעוד רגע הפגישה הזאת תתנתק, כי אני רואה שהם שמו לי מגבלת זמן. אז אם יש לכם שאלות נוספות, הרבה המשימות וכל הדברים האלה, אז אני אהיה זמין בקבוצת וואטסאפ, אפשר גם יהיה מי שלא מסתדר, לשלוח לי גם להתקשר אליי. המשימה היא להיום, לעכשיו. כלומר, זו משימה שישר ממשיכה לשלוח.